בוקר טוב, ערב, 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 שבת שלום, מיכי יוספי. בוקר טוב ובורך. רציתי לשאול אותך, ידידיה, האם גם אתה פונים אליך לפעמים בתואר או בכינוי ערב, ערב, שבת שלום? האמת שבאמריקה זה לא כל כך תפס עדיין, אתה יודע. טוב, הייתכן שעוד לא. בכל אופן, זה ההתחלה של התוועדותנו היום. מספר לך שמפעם לפעם אני פוגש אנשים, ובכינוי הזה הם פונים אליי. אני חושב שזה יותר לא המכנה שם לחברו, אלא כמו להראות שאנחנו בעניינים, אנחנו חברים, אנחנו מכרים מההתוועדות. יפה מאוד. בביקור האחרון שלי במז'יבוז' אצל הבעל שם טוב הקדוש, פגשתי ספר של הרבי מיטוש, לא רחוק ממך, יש חצר חסידית בקנדה שנקראת טוש, והרבי מיטוש שנפטר בשנים האחרונות, הוציאו ספר מהתורות שלו, מהשיחות שלו, שנקרא עבודת עבודה, אבוידה סבוידה. הוא מאוד נגע בליבי, מצאתי את עצמי קורא בו וקורא בו בצורה נפלאה, עד כדי כך שכשחזרתי, מיד אחרי שחזרתי מאותה נסיעה, חיפשתי בכמה חנויות וביררתי אצל מכרים ויודעי דבר, מי יודע איכן ניתן להשיג בארץ ישראל את עבודת העבודה של הרבי מיטוש, ועד אתה לא עלה בידי, אבל מי יודע, מי אולי נזכה שמישהו מתוועדנו יפנה אותנו איכן להשיג זאת. אבל זה היה רק ככותרת לספר לך שהרבי מיטוש כותב או מספר אודות סבא שלו שהוא לקח מלמד לבנו, אז הרבי הזקן ביקש מהמלמד, מהמורה, שהיה אמור ללמוד כל יום תורה עם בנו, ששעה אחת ילמד איתו את הלימודים התורניים הרגילים, היינו גמרא עם תוספות, חומש עם רש"י, ושעה אחת סיפורי חסידים. ואז שוב, בשעה הבאה, את הלימודים המקובלים בישיבות ובתלמודי תורה, ובשעה שאחר כך סיפורי חסידים. והוא ביקש ממנו שידייק וידקדק עם הילד בסיפורים כמו שהוא מדייק איתו בגמרא, שגם אחרי זה יבחן אותו, גם יעשה לו שאלות לסיכום. לפעמים זה יכול להישמע כמו להוציא את החשק מהסיפור, אבל פה הכוונה הייתה יותר לתת לו מחשבה, לתת לו הבנה עד כמה זה משמעותי בעיניו הסיפורים החסידיים. מאותו תשומת לב שאתה נותן ללימוד הרגיל, תן גם תשומת לב לסיפור. וימינו באשם ובמשה עבדו, אמר הרבי מיטוש הזקן, שככל שהסיפור החסידי, הסיפורי צדיקים, מוטמעים אצל הילד, זוהי הערובה לקיום של הלימוד התורני האחר, של הגמרא, של התוספות, של החומש עם רש"י. ובעיניי זה היה סיפור מדהים לשמוע שיש הנהגה כזו. מן הסתם שהיא לא נמשכה לדורות הבאים. חשבתי איך זה היה יכול להיות נפלא בתלמוד תורה שאתה גדלת או שאני גדלתי אם היה שעה שעה ככה בצורה כזו. אז זה רק ככותרת. תמיד זה פתיחה ואחרי זה להביא את הסיפור בעקבות זה. כן, לא, גם זה עצמו סיפור שצריך לעיין בו טוב. מה שסיפרת עד עכשיו. לגמרי, זה סיפור נהדר שלתת, לייחס לזה את אותה רמת חשיבות, וגם הוא בעצם אומר, זוהי הדרך שהלימוד האחר יתקיים. זאת אומרת, כמה שתיתן תשומת לב לסיפורי צדיקים, גם הלימוד התורני יתקיים. אגב, אתה יודע שיצאה בשנה האחרונה ביוגרפיה על האדמו"ר מיטוש באנגלית. ובית הכנסת שאני מתפלל בארצות הברית שחרית, אז זה מונח על השולחן לידי, אני רואה את זה כל בוקר. שאלה אם זה טוב. אומר שגם את הספר שיחות אני יכול להביא לך מי... זה התחלה יפה. אז הסיפור שלנו הוא על רבי מאמשינוב הזקן, רבי יעקב דוד מאמשינוב, שהשבוע היה היורצייט שלו. הסיפור הוא שאחד החסידים שלו בשם משה מרדכי, היה עובר מבית לבית, הוא מוכר חלב. פעם נפגש באמצע הרחוב עם הרבי, עם רבי יעקב דוד מאמשינוב.
בשפתנו אפשר לומר שהחסיד התפדח מהרבי שהוא עוסק במלאכה פשוטה כזו, והוא ניסה להתחבא מפניו, מפאת הבושה, שלא יצטרך לדבר איתו ולא ירגיש את, את אותה פדיחה שהוזכרה. אז הוא ככה התחמק ונכנס לאחד הבתים. קרא לו הרבי ואמר לו, במשנה בפרקי אבות נאמר, אהוב את המלאכה ושנא את הרבנות. אז אמר לו, ברבנות יש שני חלקים, וזו הבחנה יפה, צריך רק להתרכז למשך כמה שניות. אוקיי. Okay. יש את הרבנות והשררה, זאת אומרת שזה הכבוד או הכוח, השליטה, ויש את התוכן האמיתי של הרבנות, זאת אומרת היכולת לעזור לאחרים, היכולת לעסוק בצורכי ציבור, היכולת להביא ברכה. אז גם ברבנות עצמה יש מלאכה, שזה עצם תוכן המקצוע או עצם תוכן התפקיד, ויש גם בזה שררה ורבנות. אמר לו הרבי, גם אצל בעלי מלאכה יש שני החלקים הללו. יש את המלאכה עצמה, להיות שואב מים, להיות עיתונאי, להיות סופר סתם, להיות... ויש את השררה של המלאכה, את הרבנות של המלאכה, זאת אומרת, את היחסי ציבור, את המעמד החברתי שזה נותן לך. האם אתה מצליח לתפוס את ההבחנה בין שני החלקים? כן, כן, כן. בכל מקצוע יש את העניין עצמו, שזה המלאכה, ויש את הרבנות, שזה הכוונה היא השררה, הדבר שהוא חיצוני לזה. אז אמר לו הרבי, אז גם לך אני מאחל, מנחה אותך, שתאהב את מה שאתה עושה, ותשנא את מה שנקרא את היחסי ציבור של זה. ובעצם אם נדמיין את זה, או ננסה לחשוב מה עובר לחסיד בראש, הוא חווה את המלאכה שלו שהיא נחותה למדי. וזה שהוא מנסה להתחמק זה בשבילו להתעמת עם זה שהוא מתעסק במשהו שהוא לא מעריך אותו בעצמו. מנסה להתחמק ונחשד. ומה הרבי בעצם אומר לו? הוא מוכיח אותו על מידת הגאווה. בעצם הרבי אומר לו שבושה יתרה היא לא מצביעה בהכרח על ענווה ושפלות. פעמים רבות היא רק ביטוי לשאיפה להיות מכובד יותר, ולתחושה שמקומי האמיתי נעלה מהמקום בו אני נמצא. ובדבריו מכוון את הרבי לשפלות של אמת. אז מה זה אומר שפלות של אמת? לאהוב את התוכן של מה שאני עושה, להיות במודעות, להיות בנוכחות, להיות בתשומת לב למה שאני עושה, לתת את השירות מכל הלב, לתת את השירות עם אדיבות, עם חיוך, עם מאור פנים, ולשנוא את כל מה שקשור באיך מסתכלים עליי, מה חושבים, איזה מעמד חברתי זה נותן לי. וזה עבודה. זה עבודה שהיא נותנת לנו מיקוד. החלק הראשון מתחיל במילה לאהוב. יש פה שיעור על אהבה, אהוב את המלאכה. בעצם תואב את מה שאתה עושה, ותתרחק מכל מה שהוא שייך בחיצוניות, בגאווה, בתדמית, בדימוי, שמזה הורו לנו חז"ל להתרחק. אז גם בעבודת העיתונות וגם בעבודת הגשת התוכנית ברדיו, יש את התוכן עצמו. לשמח את נפשות השומעים, לשמח את נפשות המתוועדים, ויש גם את החלק החיצוני שעליו אפשר לומר וכולי. אז את הריבון. עוד הפעם, לא שמעתי? אני אומר, יש את המלאכה ויש את הריבון, את ה... כן. כן, את הרבנות. כן. אז ההבחנה שהיא מאוד יפה, שאפשר לעבוד איתה כל אחד ללא יוצא מן הכלל, לאהוב את התוכן של מה שאתה עושה ולשחרר את עצמך. המילה לשנוא אין לה כל כך יחסי ציבור טובים. לשחרר את עצמך מהתוכן החיצוני. אבל חשבתי על כך ששלמה המלך אומר שמי שיודע באמת לאהוב, אז הוא יודע את מה לשנוא, לשנוא במובן ממה להתרחק, ממה להישמר. אז זה לא רק לאהוב את המלאכה, תתחבר למלאכה, אלא יש פה הזמנה לאהוב, כך לפחות אני רואה את זה. כשאתה יודע לעשות את המלאכתך ולהכניס שם אהבה, אז אתה יכול להשתמש באותה אנרגיה של המילה השנייה, בשביל להתרחק מכל מה שלא מקדם אותך באמת.
אז עד כאן להיום, אהוב את הלחיים ולא את ה... תעזור לי להשלים את המשפט. כן, זה... ולא את המשקה. אהוב את המתוועדים, בדיוק. אהוב את הלחיים ולא את המשקה, זה סיום נהדר. וואו, יצא לך נפלא. אהוב את הלחיים שהמשמעות שלו זה אהבת חברים, וישיבה בצוותא, ושיתוף רגשי קנה, ולא את המשקה שהוא החיצוניות של העניין, ואז לכן זה לא משנה אם זה מים או תה, או כל משקה אחר. יצא נהדר, אני מודה לך שעזרת לי, אמרת את זה קצת ביסוס, אבל לא ידעת שזה כל כך יצא נפלא. לחיים, לחיים. לחיים, תודה רבה לך על ההתוועדות שהייתה סדנה, זה לא רק איזה ממש פה עם שיעורי בית, וגם השיר שנשמע הוא סוג של סדנה רוחנית שמתחילה בפרשת השבוע, ביעקב אבינו ובסולם ובחלום, וביני לנדאו, אני מרשה לעצמי להגיד שלנו, כתב את השיר, את השורות הנפלאות הבאות, והאם שוב נמצא את המקום ונלון שם כשתפנה מעלינו השמש, עוד נחלום חלומות ונוסיף לטפס סולמות ולרדת, ובהמשך הוא כותב, והנה אנחנו מוצבים ארצה, אבל כל שבעתנו מגיע השמיימה, ובכל פעם שנביט מעבר לשגרת חיינו, נבחין פתאום שהמקום שאנו עומדים עליו קדוש, ונראה מחדש את כל אשר סביבנו, נבין פתאום, הגיע היום, ובעצם הנדוש קדוש. וואו, אתה כל שבוע מפתיע אותי בחדש, ביצירה יהודית מקורית. זה. היא ממש מהמובילות שבהם, ויצאה יחסית לא מזמן, השנה. אז בוא נשמע. תודה רבה, להתראות. חיים לחיים. כשתפנה מעלינו השמש העוד נחלום חלומות ונוסיף לטפס סולמות ולרדת והנה אנחנו מוצבים ארצה אך כל שבתנו מגיע השמיים והנה אנחנו גם שמוצבים ארצה ניגון ליבנו מגיע השמיים ובכל פעם שנביט מעבר לשגרת חיינו נבחין פתאום שהמקום שאנו עומדים עליו קדוש את כל אשר סביבנו נבין פתאום הגיע היום ובעצם הנדוש קדוש ואת זה כיבד אלוהים וזה שער השמיים
פתאום